הפעם רציתי לקחת אתכם לנושא מאוד מאוד חשוב שמעסיק את כל העולם כולו. כלומר, הנושא החברתי והנושא החברה בכלל והאדם הפרט בפרט, איך באמת בא לידי ביטוי בחיים שלנו. הוא חשוב מאוד מכיוון שרוב האנשים שקשורים לחברה באמת, אז הם באמת פוגעים בעצמם, כלומר הם לא מתייחסים אליהם. או שאדם שעוסק רק בחיים הפרטיים שלו, בעולם הפרטי שלו, מן הסתם הוא מאבד את העולם החברתי. יוצא שהנושא של החברה הוא מאוד מאוד חשוב, ולפחות בכלים שיש לנו נוכל לתת כמה טיפים איך באמת לנהל וגם לדעת לעשות וגם לאהוב את עצמנו ולנהל את החיים הפרטיים שלנו באופן מבוקר. כידוע יש נושא שיש פתגם, אני לא יודע אם זה פתגם, זה כותרת כזאת, מעורבות הדדית או מעורבות חברתית. זה סיסמה מאוד מאוד חשובה, מסיסמה שרוב העולם משתמש בה. והשאלה איך אנחנו, כמו שציינתי בפתיחת דבריי, איך בסופו של דבר אנחנו באים במגע עם שני עולמות, גם האדם הפרטי והחברה כולה, איך זה בא לידי ביטוי. אדם, לפני שהוא מתחבר לחברה, לפני שבכלל עוסק ומתמזג עם החברה וחי איתם, חייב דבר אחד לעשות. הדבר הזה, הכר את עצמך. תכיר את עצמך, מה הכוחות שלך, מה התוכניות שלך, מה אתה יכול לתרום לחברה, האם אתה גם בנוי לכך שתהיה מול החברה. לאחר שאתה מבסס ולוקח את הדברים הבסיסיים האלה מי אתה, אז מן הסתם אתה לא תיבלע בתוך החברה. מה הבעיה שלנו? רובנו רוצים חברה. כולם מודעים לכך, אדם בלי חברה הוא לא יכול לחיות, לא משנה מה. ירצה או לא ירצה, בין בעקיפין, בין במישרין, הבן אדם רוצה להיות כל הזמן עם חברה, עם אנשים, עם סביבה, עם חברים. בעצם אדם לא טוב להיות אדם לבדו, לא יכול. אבל בגלל הצורך הבסיסי הזה, אנחנו גם נפגעים שמתנגשים עם החברה. אז מה עושים? כמו שציינתי, אדם שמכיר את עצמו ויודע מה הוא רוצה, מה הוא יכול לתרום לחברה, מן הסתם הבן אדם הזה באמת יכול להתחבר לחברה, גם לקבל, לינוק ממנה ולקבל ממנה הרבה דברים שאין לו, וגם הוא יכול לתת ולהוסיף לחברה כולה, אפילו לשנות אותה לטובה. אבל זה בא קודם כל שהוא בעצמו יש לו מודעות עצמית. אחת הבעיות הגדולות שכל הזמן את כולנו פוקדת, קודם כל עולם הווירטואלי, עולם המדיה כל הנושא של המדיה הוא מאוד מעסיק אותנו, מאוד מאוד, וזה מאבד לנו את העולם החברתי. כלומר, אדם לא משתלב עם החברה מרוב שיש לו חבר שקוראים לו מדיה. שם יש לו חברים, יש לו הכל, קיצור זה הכל אשליות. יש לו חברים בפייסבוק, יש לו חברים בוואטסאפ, יש לו חברים באינסטגרם, יש לו חברים בכל מיני דברים מהסוג הזה. ואז הוא עלול להרגיש, תשמע, יש לי חברים, יש לי 5,000 חברים, אני לא יודע כמה, אבל הוא לא יודע שהוא הכי מנותק, הכי חי באשליות. ההגדרה של חברה שאני מתכוון להשתלב אליה, זה סביבה שאיתה אתה בא במגע איתה ביחד ובונה איתה עתיד יותר טוב, ואתה גם תורם לה והיא תורמת לך, והיא משנה אותך לטובה, משפרת אותך, וגם אתה משפר אותה לטובה. כלומר, מהצבע האישי שלך, מהתכונות האופי שלך,
מהחוכמה שלך אתה תורם לחברה כולה, מאותם אנשים שהם סביבך כמובן, וגם היא נותנת לך דברים שלך אין. אבל אדם שהוא לא יודע מי הוא, שהוא לא יודע מה הוא רוצה, שהוא בכלל לא אין לו מודעות עצמית, אז הבן אדם הזה יכול ללכת לחברה, ואז מה הבעיה? הבעיה שהוא משתלב עם החברה, ולכן הוא מרגיש שהוא לא יכול לתת כלום, כי הוא בעצמו לא יודע מה יש לו, אז מן הסתם הוא לא יודע מה לתת. ולכן הוא עלול למצוא את עצמו או בדיכאון, או בעצבות, או בכל מיני דברים כאלה, או בתסכולים. כולנו עדים לכך שרוב האנשים, בעיקר בנוער, נמצאים במצוקה נפשית שגורמת להם לדיכאון, לעצבות, לחוסר שמחה, לחוסר פעילות, לחוסר רעננות. למה? הסיבה שהוא נמצא במסה של חברה, ואז כולם בולעים אותו, ואז אפילו שהוא לא יכול, מהלחץ הוא כבר מאבד את עצמו. ולכן שהוא הולך לישון, או מתי שהוא הולך להיות לבד, האני שלו בתוך תוכו צועק, תשמע, תקשיב לי, תשמע לי, אתה לא מתייחס אליי. והוא לא יודע איך לבטא את זה. אז אנשים חכמים הולכים כדי לפתור לאנשים שמבינים, מן הסתם ילכו להתייעץ, לדבר, לעשות, לבנות. אדם שהוא לא יודע איך הוא מתרגם את זה בעצבות, בתסכול, באכזבה, בכל מיני דברים שבאים לידי ביטוי, שהוא גם בסוף מאבד את החוסר מעורבות שלו בחברה, כי הוא בעצמו מאבד הוא דועך לאט כמו נר, ומצד שני החברה מאבדת אותו. אבל אם ניקח את הדבר הכי חשוב, להכיר את עצמנו, מה יש לי? איזה חוכמה יש לי? איזה מנטור יש לי שאני הולך דרכו? וממנו אני יונק את כל היכולות, את כל השאלות, את כל הדברים האישיים שלי שאני יכול לדבר ולשוחח ולפתור את זה ביחד. יחד עם זה גם דרך הדברים האלה. אותו בן אדם, אותו מנטור, הוא לא אומר לי את מה שהוא חושב. הוא עוזר לי לפתח את העני שלי, את העני העצמי שלי. מן הסתם הבן אדם הזה ילך ויפרח, וגם החברה תקבל אותו בזרועות פתוחות, והוא גם יקבל את החברה בזרועות פתוחות. יוצא שיש כאן הדדיות שלו והמעורבות שלו מועילה לו, מועילה לחברה, מועילה לכל העולם כולו, ומן הסתם באים לעולם השינוי שיוצר מציאות. כמו שאמרנו, כוח המדמה יוצר מציאות, מן הסתם אדם יוצר מציאות. זה לקצה המזלג. התייחסתי בגלל שהנושא הזה מאוד מאוד חשוב, שטיפה אני נותן לחומר למחשבה, שבאמת רוב האנשים מאוד נמצאים בעזבות, בדיכאון, אף על פי שיש להם חברים בפייסבוק, בוואטסאפ, בכל מיני דברים כאלה. אני חייב לומר לכם, זה באמת אשליה שגורמת לנו שאנחנו בתוך בועה, שיש לי חברים, אבל בפועל אני בדיכאון ובעצבות, כי אני לא באמת חי את החיים האמיתיים ואת החיים הנכונים. עד כאן להיום, שיהיה לנו הרבה הצלחה. שוב, אני חייב להזכיר, כל מה שאמרתי זה על קצה המזלג. למה? שתלכו לבדוק, ללמוד, להבין, להפנים יותר, כי רק על מה שאני אומר, רק להזכיר, כמו שידוע, אני לא בא ללמד. שיהיה לנו הרבה הצלחה. עד כאן אביעד מקונן. כל מי שרוצה לראות סרטונים אחרים, יכול לחפש אביעד מקונן ולמצוא את כל שאר הסרטונים ולצפות, ואני אשמח לתגובות לכל מיני דברים טובים שאתם תרצו, וגם אם לא ישלחם נושאים חשובים שאני אדבר עליהם, בשמחה רבה. ניפגש בסרטונים הבאים.